מכל בשירתם ובחרתם ופרסם. ימירם ועלמה במלוא אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך. איפה יש עוד סידורים? הנה, ומברכים ומשוחחים ופועלים מעשים לאנשים וממליכים את שם האל המלך הגדול לגיבור ונקשו וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה נותנים דבר שוטר הזה להקדיש לעצמם לנחתו ונופם וגמורה ונינק קדושה כולם כחתונים ואימה ואומרים בירה קדוש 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 אשרת ובפנים אחד ובגדולות מתנשאים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך ברוך כמו ואין ברוך